שלום, ברוכים הבאים לגוש עציון. מה אנחנו עושים פה באוגוסט, בשיא החום, כשחצי עם ישראל לא נמצא פה בכל מקרה, למרות שיש פקקים? זוהי התשובה, קיה ריו החדשה. הצטרפו לכלכליסט לנסיעת מבחן על מנת לבדוק האם קיה ריו החדשה באמת מספיק שונה מקודמתה כדי להתחרות בשוק הרכב הישראלי. קיה ריו החדשה מבוססת על רצפה שהיא חדשה לגמרי. בסיס הגלגלים ארוך בסנטימטר, וזה אומר גם שיש בפנים מרווח מאוד נאה לנוסעים. באשר למנוע, כאן למען האמת אין הרבה חידושים. קיה ריו החדשה מצוידת במנוע בנפח 1.4 ליטרים, שאפילו יש לו מעט פחות כוחות סוס ממה שהיה למנוע 1.4 ליטרים של קיה ריו היוצאת. אך עם זאת יש כאן שינוי אחר, תיבת ההילוכים. כעת יש לה 6 מהירויות. תא הנוסעים של קיה ריו עבר שדרוג מסוים, יש כאן הרבה אבזור, יש בקרת אקלים, יש כמובן מערכת שם המקורית ויש גם צג מידע מאוד גדול שמציג לא מעט פונקציות של הרכב. נקודה קריטית שעליה אנחנו פשוט לא מסוגלים להתפשר, קיה ריו מוצעת בחול עם מערכות בטיחות מקוריות כאלה שיודעות לעצור את הרכב במקום הנהג. בישראל היא מגיעה עם מערכת מובילאי. למה? מכיוון שהיבואנית טוענת שהקוריאנים בקיה לא מוכנים לתת אותה לישראל במפרט שכולל מערכות הבטיחות האלה. שנת 2017 היא שנת C בתאונות הדרכים. לא משנה מי השם, הקוריאנים, הישראלים, בשורה התחתונה, מכונית שמצוידת במערכת שרק יודעת לצפצף ומשאירה לנהג את העבודה הקשה, היא מכונית שהיא פשוט פחות מומלצת בעינינו. מה עוד? איכות הנסיעה. כאן בהחלט חל שיפור. קיה ריו החדשה היא מכונית הרבה יותר הדוקה, הרבה יותר נעימה. בפירוש מדובר כאן בחוויית נסיעה שונה. לסיכום, קיה ריו החדשה היא באמת מכונית שהשתדרגה. אך עם זאת, קשה לנו להמליץ ב-100% על מכונית, כשאנחנו יודעים שבחול היא מסופקת עם מערכות בטיחות מקוריות. לכשהבעיה הזאת תיפטר, קיה ריו ללא ספק תהיה קנייה משתלמת. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.